אחד שני, זה לא אחד 800 ולא אחד 900, עובדים עליכם, סתם צוחקים עליכם, ואגב תיזהרו, אני רוצה לומר לכם שהגיעו לאוזניי גם השבוע, כל אלה שיש כל מיני ארגונים שמצלצלים ומשאירים לכם משיבון ומפחידים אתכם, ואם יש לך חולה בבית ואם אתה רוצה ישועות, כולם גנבים, שתדעו, הם גונבים את הכסף של הציבור. כל מיני מוסדות, אני לא צריך להתחיל לספור לכם את המוסדות, כולם. הגענו לדור סדום, הדור הזה. אתה רוצה לתת צדקה? חפש איפה יש עני מרוד, איפה יש מסכן, איפה יש זה, תיתן לו ישירות. אל תיתן היום לאף מקומות כאלה. הם יושבים וצוחקים על האנשים, עושים מהם לעג וכלס. והם מוכרים את הכתובות גם. תעקוב אחרי זה, אם מישהו תורם לאחד מאלה הארגונים, מיד תוך שבועיים עוד 20 ארגונים מתקשרים אליך ועושים עליך קופה, ואתה חושב שאתה נותן צדקה מי יודע לאן, ותדעו, אדם שנותן צדקה לאדם לא כשר, זה לא נקרא צדקה. שתדעו את ההלכה, שלא יחשוב מישהו שאם יש איזה שיקור או איזה צורך סמים שעוצר אותך באיזה רמזור או באיזה מקום ודופק לך בחלון ואתה אומר לא, זה מותר, מצווה לתת, אני נותן לכל אחד. אתה מפרנס רשעים, אתה עושה עוון, אתה נכשל בעבירה. ירמיהו הנביא, כשכעס עליהם שזרקו אותו בבור וזרקו עליו אבנים, אמר להם בעת אפך עשה בהם, שאלה הגמרא במסכת בבא בתרא, מה זה בעת אפך עשה בהם? אמר, יהיו מוכשלים לפניך, שלא יזכו לתת צדקה, שאם יבוא איזה מישהו עד שהם ייתנו צדקה, ייתנו אותו לאדם לא הגון. לכן תדעו, לתת צדקה לאדם לא הגון זו עבירה, לפני עיוור לא תיתן מכשול. אז אנא מכם, שמרו את עצמכם. תדעו, אני שלי אומר, אני לא יכול להגיד שמות, כי אני צריך אחר כך 31 שומרי ראש. אבל שתדעו, גנבים. בקיצור, גנבים. מונדים את הכסף, שמים בכיס, אחד בשם הצדיק הזה, אחד בשם הצדיק ההוא. כל הצדיקים, היה אפשר, הם ממציאים עוד צדיקים מתחת לאדמה כדי לעשות עליהם קופה.